ללחוץ יד למי כמוך בגיל מתקדם שזוכה לכזאת הערכה, זה לטענו. וכשפיני סיפר לי כמה ימים על הדבר הזה, אמרתי שאני רוצה לראות אותך, לראות אותך באופן אישי, להביע הערכה עמוקה בשם העירייה, בשם הציבור. לקחתי לעצמי את הזכות ואת הרשות לברך אותך ולציין במעמד מיוחד ולאחד פה עוסקים ומסתכלים עלינו גם מהציבור, אז אני רוצה להעניק לך תעודה מיוחדת שלפיה קיבלת את פרס חזני לאור מעורבותך רבה כשנים לקידום ויישום חוק העובדים הסוציאליים והטמעתו בקרב עובדי ושירותי רווחה ברחבי הארץ. הנהלת עיריית חיפה מעריכה ומוקירה את עבודתך המקצועית והמסורה אשר באה לביטוי בקבלת פרס חזני היקרתי וחשוב, אשר מוסיפה כבוד רב למקבל הפרס ולעיריית חיפה. בהערכה רבה, שמואל גנץ, מנכ"ל העירייה. ואני גאה מאוד למצוא לך. כן, אז תודה רבה. אני גאה מאוד, אני שמח. אני מסור לך תעודה חשובה זו, ולהביא הערכה של עובדי העירייה והאמון כולו. לפועלך הרב שלנו, לרבו כאלה, קחו דוגמה מאנשים שעובדו ומסרו כל כך הרבה לטובת הציבור. יופי. טוב, תודה.